דרגה, סמל ראשון, יחידה חיל רגלים, אזור צפון רצועת עזה. היינו בתוך הבית עם המחלקת סיור, ונתנו לנו הוראה שכל מי שנמצא באזור הוא מסוכן, הוא חשוד. והיה מקרה שחייל שהיה באחת העמדות ראה מישהו זקן מתקרב, והוא צעק שמישהו זקן מתקרב. הוא לא ירה בו, הוא ירה לידו. מה שאני יודע, כי בדקתי את זה, זה שאחד החיילים האחרים ירה בסבא הזה פעמיים. התחיל בלגן בבית, כולם עלו מהר על ציוד ורצו לצאת, כי כמו שאומרים בצהל, לחתור למגע. אני עליתי למעלה, לחלון, כדי לראות מה קורה שם, וראיתי שיש מישהו זקן ששוכב על הרצפה, ירו בו ברגל והוא פצוע. זה היה מחריד, הפציעה הייתה מחרידה, ובעיניי הוא היה נראה או מת או מחוסר הכרה. אז ירדנו למטה ואמרנו לכל הכוח הזה שהם היו באמת לא נורמלי, מספיק, אין מה לראות בו, תרגעו, מת. והיה ויכוח, מאיפה אתה מבין בענייני מתים, מה אתה דוקטור? אחר כך יצא מישהו מהפלוגה שלי וירה בו עוד פעם, לוודא הריגה. שזה כאילו מבחינתי הקש ששבר את גב הגמל. אני לא חושב שהיה מישהו במחלקה שלי שלא היה בהלם. אנחנו לא איזה חבורה של שמאלנים, אבל דחיל רבק, למה היה צריך לראות בו עוד פעם? אחת הבעיות בסיפור הזה היא שלא היה על זה תחקיר, שאני מכיר לפחות. לא דיברו איתנו על זה אחר כך שום מילה, לא אמרו לנו איך צריך לנהוג, אז אנחנו עשינו לעצמנו את המסקנות שלנו. ששתי היריות הראשונות היו נכונות, כי אם היה לו מטען, מה היינו עושים? אבל אני לא קונה את זה, כי כשיוצאים מעזה, השאלה הכי מתבקשת זה, האם הרגת מישהו? אין מה לעשות. אפילו אם תפגוש את השמאלנית הכי גדולה, בסופו של דבר היא תחשוב, יצא לך להרוג או לא? ומה לעשות? שברוב החבר'ה שלנו, אנשים לוקחים את זה ככבוד. אז כל אחד רוצה לצאת עם התחושה של הסיפוק הזה. זה הכי זעזע אותי. יש לנו למשל בפלוגה אנשים שמסתובבים עם איקסים על הרצועה, שזה מסמל שהרקת מישהו. זאת תרבות כזאת. אולי זה נשמע לכם כאילו אני מגזים, אבל אני הייתי רוצה שהעניין הזה של האיקסים, אפילו אם מישהו הציל עכשיו משפחה שלמה מישראל, שזה יהיה אסור.